אבהיר כבר בפתח הדברים שלא הגעתי לדיון כאן כדי להסביר מדוע אני ראוי לקבל את פרס ישראל ליזמות. לא ביקשתי את הפרס ואני לא רודף כיבודים. אני כאן כי אני לא יכול להרשות לעצמי ולכל אלה שנלחמים עכשיו בעזה ובצפון לשתוק לנוכח התנהלות פסולה וספק חוקית בכל הקשור להחלטה הגורפת והתמועה של שר החינוך לבטל את פרסי ישראל לשנה זו, מלבד בקטגוריות החדשות של ערבות הדדית ושל הצלה וגבורה אזרחית. אני טוען שיש לכך סימוכין רבים שההחלטה לבטל את כלל הפרסים ולשלול מאחרים, ולא רק מאייל ולדמן, את הפרס נבע מכך שהוועדה שמונתה לצורך הענקת פרס ישראל בתחום היזמות המליצה או עמדה להמליץ עליי כזוכה בפרס.